מתכבד להציג את דוקטור אסתר ברגמן ממרכז משה דיין ללימודי המזרח התיכון באפריקה באוניברסיטת תל אביב. היא תדבר איתנו על המשכיות ותמורה בשיח הערבי על השואה. דוקטור ברגמן, בבקשה. תודה רבה. ההרצאה שלי, כפי שאתם מבינים, איננה מתמקדת בהכחשת השואה, אלא מנסה למקם אותה בתוך השיח הרחב שהתפתח על השואה בעולם הערבי מתום מלחמת העולם השנייה. אני אנסה בזמן העומד לרשותי לסרטט את עיקרי השיח ולהצביע על התמורות שחלו בו. והרשו לי להתחיל עם ציטטה מתוך מאמר שנכתב על ידי לא אחר מעזמי בשארה כבר בראשית שנות ה-90, והיה בעצם הניסיון הראשון שנעשה להציג את השיח הערבי על השואה. וכך הוא אמר: הקשר של הערבים לתולדות השואה הוא עקיף ביותר, קובע עזמי בשארה באחד המאמרים הראשונים למעשה שעסקו בנושא יחס הערבים לשואה. זירת האסון ההרסני של השואה הייתה אירופה, ומבצעי ההכחדה היו אירופים. אולם השילומים בגינה מתבצעים בראש ובראשונה במזרח התיכון מצד הפלסטינים. אולי בשל כך מה שעומד לדיון בהקשר הערבי הן המשמעויות הפוליטיות של השואה ולא האירוע עצמו. עמדת היסוד האנטי-ציונית של הערבים קבעה את עמדתם כלפי השואה, כמו גם כלפי האנטישמיות. זו אינה סיבת הסכסוך הערבי-ישראלי, כי אם תולדה שלו. טקסטים אנטי-יהודיים עסקו בהצדקת השואה לצד הכחשתה כבדיה ציונית, כאשר הרטוריקה הזו הייתה בין היתר ניסיון להתמודד עם האינסטרומנטליזציה של הציונות עם השואה. דבריו של בשארה משקפים את התמונה העולה בבירור גם ממעקב שלי של כ-20 שנה ומעלה אחר השיח הערבי על השואה. השואה איננה מעניינם של הערבים, הם אומרים, והקשרה המיידי בתודעתם היא הקמתה של מדינת ישראל וניסיונותיה להשיג לגיטימציה ולהתבסס. השואה היא עניין אירופי ולא היה להם יד בה, אלא שאם נישולם של הפלסטינים מאדמתם, הם משלמים את המחיר על פשעים שלא הם ביצעו. על פי תפיסה זו יצאו היהודים נזכרים ממלחמת העולם השנייה, ואילו הפלסטינים הפכו לקורבנותיה האמיתיים. הציונות נתפסת כמי שעושה שימוש ציני בשואה, או אף המציאה אותה להגשמת מטרותיה, תוך שהיא נוטעת, כמו שגם יהודית אמרה, ומטפחת את רגשות האשם בעולם המערבי, וסוחטת אותו מבחינה כספית ופסיכולוגית. סמליה של התקופה הנאצית, הטרמינולוגיה שלה, הקריקטורות שלה והאידיאולוגיה שלה מושלכים על הציונות ועל ישראל, וכך הפכו היהודים מקורבנות לפושעים. מעמדת המוצא הזאת התפתחו בעולם הערבי גישות שונות ביחס לשואה, הנאות בין הכרה להכחשה. על ציר שבין הכרה להכחשה ניתן להבחין בכל מיני מוטיבים. נתחיל למנות אותם באופן מאוד כללי. הכרה, וזה בעיקר היה בתקופה הראשונה של אחרי מלחמת העולם השנייה והתמורה שאני אצביע עליה מאמצע שנות ה-90, פחות בחוגים מסוימים. הצדקת השואה, האשמת הציונות בשיתוף פעולה עם הנאצים בהשמדתם של יהודי אירופה, השוואה בין האידיאולוגיות של הציונות והנאציזם ובין מדיניותה של ישראל כלפי הפלסטינים לבין אלה של גרמניה הנאצית כלפי היהודים, שאת זה בוודאי שמעתם במושב הראשון,
היפוך היחס של קורבן פושע והעמדת הפלסטינים כקורבנות האמיתיים של השואה, גימוד ממדי השואה תוך ערעור על מספר הנספים, על קיומם של תאי גזים ועל סיבת מותם של היהודים במהלך המלחמה, רלטיביזציה של השואה בין באמצעות השוואת מספר הקורבנות לקורבנות מבני עמים אחרים בזמן המלחמה ובין באמצעות העמדתה במישור אחד עם אירועים היסטוריים אחרים של השמדת עם. והכחשה מוחלטת של השואה והצגתה כבדיה ציונית. התמונה הזאת המצטיירת מן ההתייחסויות הרטוריות אל נושא השואה ומן הדיונים בו בעיתונות ובכתבי עת ערביים בשנים האחרונות ומוצגת כאן בצורה סכמטית, מכילה בחובה רבדים רבים וניזונה ממערכת מורכבת של גורמים והשפעות. יחד עם זאת, קשה לומר שיש נרטיב מגובש אחד במקביל לשיח המערבי והסובייטי. יש מעין מאגר של התייחסויות, של טעונים, של דימויים, ששזורים בספרות הרחבה שנכתבה על הסכסוך, על הציונות, על היהדות ועל מלחמת העולם השנייה. המאגר הזה אינו משקף את גישתו של זרם אינטלקטואלי זה או אחר, ואלמנטים מתוכו נשלפים על ידי איסלאמיסטים, שמאלנים או לאומיים. והם משולבים בשיח שלהם ללא הבחנה. רק בשנים האחרונות צמח שיח אלטרנטיבי המערער על התפיסות האלה ומפקפק בתבונתן. קיימת המשכיות רבה בשיח מאז תום מלחמת העולם השנייה ועד היום, ואלמנטים רבים המשמשים כותבים היום מצאתי כבר בראשית שנות ה-50. הסתבר כי ההכחשה החלה מיד אחרי המלחמה, גם ללא זיקה לשיח המערבי כפי שסברו בעבר חוקרים. יחד עם זה, הייתה אז גם הכרה בכך שהיו רדיפות והיה טבח באירופה, דבר שחזרו אליו רק בשנים האחרונות. כבר ב-45, כאשר התייחסו, ואני מצטטת אל הפשעים שנעשו נגד היהודים באירופה, הדגישו כי הם נעשו על ידי אירופים ולא על ידי ערבים. היינו רוצים על כן, הכריז אחד הדוברים, שבעלות הברית יחזירו את היהודים הנרדפים לארצותיהם, ישלמו להם פיצויים על מה שאיבדו, במקום לבצע פשע נוסף על ידי סילוקם לפלסטין. במקביל לתמות האלה היה גם מי שהצדיק את היטלר על עליו השלום, על שהטיב להכיר ולתאר את היהודים. הוא רצח אותם על פי דרכו של נותר האיבה, היודע מה ומדוע הוא עושה את המלאכה הזו. וציטטה אחרת ברוח זו משנות ה-50 מצגיעה על כך שהעולם מצטער שהיטלר מת לפני שהשלים את שליחותו ההומניטרית. למרות שנקודת המוצא של השיח הערבי היא שהשואה אינה מעניינם, הם לא יכלו שלא להתייחס אליה כבר עם תום המלחמה, כאשר במסגרת המאמצים הבינלאומיים למצוא פתרון לבעיית היהודים העקורים, ולשאלה היהודית, הפך רעיון הקמת מדינה ליהודים בארץ ישראל לעניין מוחשי וקונקרטי יותר מאי פעם בעבר. כך נוצרה מבחינתם הזיקה הישירה בין השואה לבין הקמת המדינה, דבר שאיבט את הראייה ההיסטורית שלהם, והם ראו בה הגורם העיקרי להצלחתה של הציונות לממש את יעדיה. נוצר קושי להפריד בין ההתייחסות המוסרית אליה לבין מה שנתפס כהשלכותיה הפוליטיות, וההתנגדות להקמת המדינה האפילה ליכולת והרצון להכיר בטרגדיה היהודית ולהזדהות עמה. היחס לשואה אפוא הושפע ומושפע עד היום מן ההתפתחויות בסכסוך הערבי-ישראלי, ואף עוצב על ידן. השיח על השואה מתפתח גם במסגרתו ובמהלכו ומשמש אמצעי נוצב בבניית הדימוי של האויב, האחר.
יתר על כן, השיח על השואה התפתח כחלק מן הדיון האינטלקטואלי בשאלות שעל סדר היום הציבורי והפוליטי. עתידן המדיני של מדינות האזור אחרי המלחמה, אופי משטריהן, מקומן בסדר העולמי החדש ודמותן התרבותית והחברתית. מן השיח ברור שהאינטלקטואלים הערבים ערים לנעשה בזירה התרבותית העולמית ובעיקר האירופית. מושפעים ממנה, בוררים מתוכה אלמנטים העולמים את תפיסותיהם ומשלבים אותם בשיח שלהם. אינטלקטואלים והיסטוריונים ערבים לא נטלו חלק בהתפתחותו של השיח על השואה במערב, ולמעשה התעלמו בכתיבתם מרובו, ובניגוד למה שקרה במערב, לא זכה נושא השואה למחקר מקיף ושיטתי. הפרסומים היחידים היו תרגומים של מכחישי שואה מערביים, או פרסומים על שיתוף פעולה ציוני-נאצי, ועל ההשוואה בין ציונים לנצי, בין ציונות לנאציזם. המערערים בעצם על היקפה וייחודה של השואה, ומנסים להוכיח שהציונות והנאציזם אינם אלא תוצרים של הציוויליזציה המערבית ושל אובדן ערכיה המוסריים. רק בשנים האחרונות החלו להופיע מחקרים של חוקרים ערבים שחלקם חיים במערב, העוסקים בצורה אקדמית מדעית במלחמת העולם השנייה וביחסי גרמניה הנאצית עם האזור. למן ההתחלה כלל השיח הזה סתירות ברורות. למשל, התקיימה סתירה מובנית בין דחיית השואה כלא מעניינם של הערבים לבין דחיפות ההתייחסויות אליה בשיח הפוליטי, תוך אפילו ייחוד מונח מקביל למילה שואה, מחרקה, לתאורה. גם גימוד ממדיה עד כדי הכחשתה עמד בסתירה לאימוצה כקריטריון לסבל ולרשע או להאשמת הציונות בהשתתפות פעילה בביצועה, התומנים בתוכם הודאה בה. השואה והנאציזם חדרו לתודעה הציבורית הערבית כמטאפורה וכפרדיגמה להתגלמות הרשע, כמו בעולם כולו, אך לא מתוך הכרה בייחודיות החוויה היהודית של אושוויץ. מדוע? אחת הסיבות העיקריות נעוצה בעובדה שהציונות וישראל הציבו את הסכנה האמיתית למדינות הערביות המתהוות, והסכנה הזאת הצמיחה ספרות ענפה על הציונות, על היהודים והיהדות, על הסכסוך ובעיית פלסטין, ובה נשזרו ההתייחסויות לשואה. כל עיסוק בה נתפס כהסחת הדעת מן הנושא העיקרי, המאבק בציונות. ככל שהעמיקה תודעת השואה בזהות הקיבוצית הישראלית, במיוחד אחרי משפט אייכמן, הוליד השימוש בה כאחד ממקורות הלגיטימציה של המדינה את תגובת הנגד. אם כן, השימוש בה לצורך דה-לגיטימציה של המדינה, התגובה הערבית לשואה הייתה אם כן מעין תמונת ראי רפלקסיבית שמטרתה להפוך את הטיעונים הציוניים על פיהם. אני מתנצלת, בדרך כלל אני עומדת בזמן שמקצים לי, אבל הפעם אני רואה שאני טיפה חורגת, תנו לי עוד פסקה אחת כדי לסגור. לסיכום הייתי אומרת שהדמוניזציה של ישראל, היהודים והציונות, תוך שימוש בדימויים ובמושגים מן התקופה הנאצית, מתפתחת כחלק בלתי נפרד מן האנטישמיות בעולם הערבי. ייתכן שהשימוש הזה משקף רצון של הערבים להבדיל את עצמם מן האידיאולוגיה הנאצית, ובו בזמן לייחס לאחר, קורבנה העיקרי, את עקרונותיה והתנהגותה הבזויים. שילוב מוטיבים של הכחשת שואה בשיח הערבי גובר בשנים האחרונות, אבל הוא מאפיין יותר ויותר את הדוברים האסלאמיסטים. הם גם אלה הנושאים את דגל האנטישמיות החריפה ביותר. הכחשת השואה לא רק מערערת את טענות הקורבנות,
היא מחזקת את בסיס הדה-לגיטימציה של ישראל והציונות, ומכאן מחזקת את בסיס הלגיטימציה של הטיעון הפלסטיני. גם ההשוואה של הציונות לנאציזם והפיכת היהודים מקורבנות לפושעים שגרמו עוול לעם אחר עם הקמתה של מדינת ישראל, לא רק מסירה מהם את הסמכות המוסרית, אלא הופכת את האחר לקורבן. אנחנו הערבים, ואני מצטטת, מושא האנטישמיות העכשווית, נטען יותר ויותר בשנים האחרונות. לצד זה גוברים העיסוק בשואה והשימוש במטאפורות שלה כתגובת נגד למגמה העולמית לשמר את זיכרון השואה כאירוע היסטורי בעל משמעות ולקחים אוניברסליים. ככל שגברה הפעילות בזירה הבינלאומית, כך גברה הפעילות הערבית והאיראנית לעקר אותה מייחודיותה היהודית. וגם אם המגמה בשיח הזרם המרכזי הערבי היום היא הכרה בשואה, אין משמעותה קבלת הנרטיב הציוני על השואה, ואין הכרה זו סותרת את האשמת הציונות בנאציזם או את המשך גינויה של ישראל והגדרת מעשיה כפשעי מלחמה. תודה רבה.